השאלה הראשונה זה למה ההורים שיושבים בצד לא יכולים להעיר ולתקן לילדים שלהם, תקן להשאיר. הסיבה העיקרית לדעתי זה לחץ שזה יוצר על הילדים. המדריך, הוא יודע מה העיקר ומה התפל. בגילאים הצעירים בדרך כלל העיקר הוא עצם הניסיון של לעשות את התרגיל. וההצלחה הוא עניין שזה תהליך. והורה שעומד בצד ונותן פידבקים לילד שלו, זה המון המון לחץ על הילד. יש לו גם את המורה שלו וגם הוא צריך כלפי ההורה להוכיח שהוא מצליח. אז אנחנו רוצים להוריד את הלחץ הזה. ההורה רוצה שהילד יהיה מהר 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 טוב, והוא קשה להיות באמת המורה של הילד שלו, כי הוא לא ריאלי בקצב ההתקדמות. הוא חושב שהילד אמור לדעת כל דבר מהר, כמו שהוא היה רוצה. יותר מה שהוא היה מייחל לילד שלו, זה יותר מאשר מה שהוא באמת מצפה ממנו. הוא מצפה את מה שהוא היה מייחל יותר. ולכן חשוב שהמורה שיודע מה ההתקדמות הנכונה, הדרגתית, התהליך, הוא זה שהילד יחכה לקבל ממנו את הפידבק ולא ההורה. חוץ מזה שזה יגרום לכך שיהיה המון בלגן בשיעור. כל ילד יביא את ההורה שלו, את המאמן האישי שלו מהבית, ויהיה בלגן בשיעור. ואז הילד כל פעם שהוא יעשה תרגיל, הוא בכלל לא יתרכז בעצמו, הוא יסתכל, יפזול הצידה לראות מה אבא אומר, מה אמא אומרת. אז הוא יוריד את הריכוז מהמורה האמיתי ומהנאה בשיעור. זה הדברים החשובים. זה אומנות לחימה כזאת מאוד נוקשה, שהמורה היה מאוד נוקשה, ששמר על משמעת. אז הסיפור היה זה שאני מגיע לשיעור, לסטודיו, עומד בלובי, ואני רואה איזה הורה מציץ מהדלת, מסתכל על השיעור שאשתי מעבירה. והוא אומר לי, תשמע, אנחנו פה בשיעור ניסיון, הקפואירה זה נחמד מאוד, אבל לא נראה לי שאני ארשום את הילד שלי. אני שואל אותו, מה קרה, הכל בסדר? הוא אומר, כן, אבל זה נחמד, אבל אין משמעת בשיעור. אמרתי לו, למה אתה מתכוון? אמרתי, תשמע, הילד שלי היה קודם באיזו אומנות לחימה אחרת, ושם היה משמעת. אמרתי לו, תאר לי את השיעור. וכולם יושבים בשורה, עד שאין דממה מוחלטת, המורה לא מתחיל בכלל את השיעור. אם צריך, הוא ייתן איזה שאגה, הילדים משקשקים ממנו. הוא נותן מבט, הם כבר מפחדים. ואז הוא מדגים תרגיל, מסביר אותו, נותן לאיזה ילד להדגים, מושיב אותו, ילד אחר, ואז הם כולם עושים ביחד, מושיב אותם חזרה, מדגים עוד פעם, כולם לא עושים, לא מזיזים אצבע בלי שהוא יגיד, יספור בסינית או יפנית או מה שזה לא יהיה. אמרתי לו, תשמע, נשמע באמת משמעת ויפה. עכשיו, תגיד לי, אמרתי לו, תורה, תסתכל על השיעור שמולך, ותגיד לי, כמה זמן מהשיעור הילד שלך היה בתנועה, וכמה זמן מהשיעור, באותה אומנות לחימה, אותו מורה, הילד שם היה בתנועה. במקום אמר לי, אני נרשם. הילד שלי, אמנם הוא לא הפסיק לצחוק וליהנות ולהשתעשע, אבל הוא לא הפסיק לזוז מההתחלה עד הסוף השיעור, ואני חושב שהוא עשה פי כמה וכמה תנועה מאשר בחוג הקודם. אז זה מה שחשוב. בגילאים הצעירים מה שחשוב זה שני דברים. הדבר המשמעותי ביותר זה מוטיבציה לספורט. הילד צריך לבוא ליהנות מהאקדמיה, ליהנות מהסטודיו, ליהנות מפעילות גופנית. והדבר השני זה לקבל בסיס תנועתי. המשמעת תבוא בהדרגה, בסבלנות, מתוך תובנות, שאי אפשר להגיע לתובנות האלה בגיל צעיר, אלא אך ורק על ידי פחד. ופחד זה לא מה שאתה רוצה ליצור בילד בגיל הצעיר. אתה רוצה שהאקדמיה זה המקום שהכי כיף לו והכי בא לו לבוא. הוא לא מפחד שם. המורה הוא נחמד, הוא לא מישהו מפחיד. ומתוך ההבנה ובגרות תבוא גם המשמעת. תודה.